עדי, תראי לי את הידיים שלך. עדי, אליי. זה קאטי של כלב. הנה, עוזי, עוזי. אני פעם בגי. אתם רוצים לעזוב את המצלמה, הנה לכם? רגע, אני אשים לסימה. לא יעבור. נועה, מה זה משנה? דמי. עשיתי. מעודד. היי. אבל זה לא, זה לא. זה מגיעי, זה מגיעי. אתם לא מראות לי ידיים, אני לא מצלמת. דידי, תעשי ככה. אבל לא עשית ככה. אבל לא עשית ככה. שחר, לא צילמתי אותה. לא! אין, אתה לא תורים רוצות ביחד. אם תראו לי ידיים להבינו לכם שהייתם רדינה. אפשר שתשים את זה? כן, כן.